אז היי לכל הצופים המהממים שלנו וברוכים הבאים לתוכנית החדשה שלנו ישראל וידור שואו, ובשואו כמו בשואו בכל יום נביא לכם את האייטמים הכי חמים, אורחים מפתיעים ואתגרים שעוד לא נראו כמותם. נכון מאוד ירדן, אבל רגע לפני שאנחנו מתחילים אני מזכירה לכם להיכנס עכשיו לערוץ היוטיוב שלנו, ללחוץ על הפעמון ולהירשם כמנויים, וככה לא תפספסו את התוכניות שלנו. אז מוכנים? בואו נתחיל. זיני, מה הרגע שהלך הכי קשה כשהודחנו במרוץ? היה לי הרבה רגעים קשים, אבל בוא נגיד זה שלא זכינו במיליון. אז תחשבי שאנשים באח הגדול מודחים, ורק אז מגלים מה מדינה שלמה חשבה עליהם במשך כל הזמן שהם היו בבית. וואו, האמת שזה יכולה להיות ממש כפה. לדוגמה, מור לרמן מהאח, למרות שהיא כבר כיכבה בריאליטי בעבר, אני חושבת שההדחה הזאת הייתה לה קשה במיוחד. טוב, אני מקווה וגם נראה לי שהיא המשיכה הלאה, אבל אתמול היא עלתה פוסט סופר מרגש, שבו היא נפרדת ממישהו שליווה אותה תקופה די ארוכה. לא, אני לא מדברת על הבן זוג שלה. אבל מי? היא נפרדת מהכלב של הפנגי, הוא הלך לעולמו אמש אחרי ש-12 שנה מור גדלה לצידו. וואי, אל תגידי לי דברים כאלה, לא על כלבים. כן, נכון, האמת שזה נורא עצוב. מור, אנחנו מסרות לך את תנחומינו מכאן וחיבוק גדול. גרום גוג'ום ברום. נו, מה הקשר פרסית עכשיו, ירדן? טוב, קודם כל מיותר לציין שאני פרסייה, נכון? אוקיי, כן, אבל לא באנו לדבר על הגנים המשובחים שלי. אז על מה באנו לדבר? על הקריירה החדשה של כוכבת טהרן ושחקנית ניב סולטן. יחד עם אחיותיה הקימו מותג תכשיטים חדש בשם סולטנה. סולטנה. סולטנה, וכמובן שהרוס שלה, מאור שווייצר, לא נשאר אדיש, ושימי לב מה הוא כותב. אין כיף כמו להתעורר כל בוקר ליד אישה שכל מה שהיא נוגעת בו הופך לזהב. וואי, איזה חמודים. אבל תשמעי, זה גם גורם לי לטעות למה לא קראתי למותג התכשיטים שלי גם על שם המשפחה שלי. אני חושבת שזה פחות היה עובד. טוב, זיבילנה, תחשבי. פנטזי זה שיק. פנטזי זה שיא השיק. טוב שהשארת את זה ככה, זיני. טוב, אז אנחנו בתחילתה של שנה חדשה, ואי אפשר באמת לסכם שנה בלי לדבר על טיילור מלקו. לגמרי, אבל הזוגיות עם לירן דנינו כבר לא כזה עניין חדש. לא, אני לא אמרתי שום דבר על זוגיות חדשה, אני בסך הכל אומרת שהיא חזרה למקורות, לא, אני לא מתכוונת לזה שהיא חזרה לבנזיני, אבל קרוב לזה. מה זאת אומרת? אז תרחיבי, דחוף. שימי לב, טיילור מלקו, שבקרוב גם הולכת להוציא שיר חדש, חוזרת לסוכנות שבה הכל התחיל, ושם היא הייתה מיוצגת כחלק מהצמד בן ותי. אבל הפעם היא חוזרת לשם לבד. אוקיי, טוב, אולי עוד נראה אותה ואת לירן דנינו מאחדים כוחות באיזה דואט. מי יודע איזה הפתעות מכינה לנו 2021. טוב, זינה, בוא נדבר על הדברים החשובים באמת. יודעת שאני נהייתי מאוד חזקה בטיק טוק. ברור, גם העוקבים שלך שם טסים. כן, אבל האמת שאני לא יודעת אם כשאני אהיה בהיריון אני אצליח לעשות סרטונים בכזאת כלילות. שימי לב למורן טרסוב בטיק טוק מטורף, כשהיא לא פחות מהחודש התשיעי להריונה. וואו. אני מטורפת, אבל שמי, כן. זה old news, אני זוכרת שכבר ראיתי את זה. ראית את זה? טוב, הזה. אז אולי את הספק לראות את הסרטון, אבל אולי את לא יודעת שבארבע שעות הוא הגיע ל-62,000 צפיות, ואז טוויסט בעלילה, הטיק טוק חסמו את הסרטון, ועכשיו פשוט אי אפשר לראות אותו אצלה. אומייגאד, אני בשוק, אין מבאס כזה. כן, האמת שזה די מבאס, בדיוק בשביל זה אני הגיעה להציג לך את פינת הטיפ היומי שלנו. כל יום סלב אחר ייתן לנו טיפ מהעולמות שלו, והיום טיפ משני המנחים שגורמים לנו להרגיש הכי בבית בעולם. אז לקבלת הטיפ של גיא זוארץ ולירון ויצמן, נא להתנהג בהתאם. שלום! בידור, מה העניינים? מה שלומכם, אהובים יקרים? איך אנחנו אוהבים אתכם? מאוד, טוב, מאוד. סגר שלישי, אנחנו כן. רוצים לתת לכם כמה טיפים. יאללה. קודם כל, הטיפ הראשון. טיפ ראשון, גיא. מלא ישראל בידור. מלא, כל הזמן, לרפרש, וגם הסטוריז, יש מיליון סטוריז. יש מלא, שפע, נכון. תוכן, כל הזמן. אוקיי, טיפ מספר 2. טיפ מספר 2. הפרופיל של גיא והפרופיל שלי. יש מלא תוכן, מלא. כל היום מלא כל סטוריז. כל היום יצרים, תוכן, לרפרש, תוכן, לרפרש, תוכן. לרפרש. טיפ שלישי. יש לי סדרות להמליץ עליהם. לא, רגע, לפני הסדרות. אוקיי, אוקיי. מלא אח גדול. וואו, מלא. משלב ובלק ספייס, סדרה מושלמת. בלק ספייס, רשת 13. חולה עליה, חולה. וזהו, ורק בשורות טובות, אוהבים אתכם, ישראל בידור. ברוכים הבאים לתוכנית של עומר ושירלי, מה שלומכם? בוקר טוב. אנחנו מארחים היום את אל וירדן. טוב, אני חייבת להודות שאני לגמרי התמכרתי לסדרת הנוער החדשה זיגי. אוקיי, אז מי לא? ובמיוחד בשבילך הבאתי לך את שני הכוכבים של הסדרה הכי מדוברת היום בישראל. קבלו את שירלי לוי ועומר חזן. תקשיבו, אני חייבת לציין שאתם בשיא שלכם שניכם אבל. תודה, תודה רבה. תודה רבה. כן, נבוא כל יום. איזה כבוד, את רואה, חברות. תגידי את מה שיושב לך על הלב, תגידי. שלומנו מצוין. תקל עליי, כתור לי על המצח מסיבות. אתה יודע, כל הזמן לא יצאתי למסיבה, אני אומרת לך, תקשיבו, סוד את מה שאני עושה, אני שמה לי אחת אוזניות,
שמה לי שירים שאני אוהבת ורוקדת בחדר ומדמיינת את כל החברים שלי. רגע, את עדיין מחפשת אהבה? אני עצרתי עם זה, מספיק. למה? הייתי חייבת לעשות פאוס, די, כמה אפשר לרדוף אחרי בנים? אמרתי די, פסקה, מי שרוצה שירדוף אחריי, אני מחכה ומזומנה. או שיש מישהו על הכוונת והיא לא מספרת לנו, גם האופציה. לא מאשרת, לא מכחישה. בדיוק. לא מאשרת, לא מכחישה. ומה הדבר הכי מוזר שאתם שומעים? אמרו לכם איזה משהו כזה מוזר שחרוט לכם? מה, על זיגי? כן. אוקיי, אז נגיד ילדים קטנים לא יודעים להבדיל בין דמות למציאות. ואני בזיגי קצת משחק רע. אז אני זוכר שכאילו הלכתי לא מזמן בחוף, שעוד היה אפשר לטייל ולהסתובב. ואז ילד הלך עם אמא שלו, ואני רואה את הילד מתחיל לבכות. ממש בוכה. עכשיו, האמא כאילו נקרעת מסתובב, ואומר, מה קרה? כאילו, מה עשיתי? אז אמרתי, נו, פשוט רע זיגי, הוא רואה שהרמצת לדורי. אז כאילו, הם לא יודעים להבדיל. אז דעת, באתי, דיברתי איתו, ניסיתי להרגיע אותם, להסביר לו שאני לא באמת כזה. וואי, זה גם רעיון. הייתה גם עוד איזו סצנה שבאמת כאילו, זה לא מביך, מדברים על זה לפני? לא, זה רגיל, בסוף זה דמות, זה לא פעם ראשונה שאני אעשה את זה, ובכל סדרה בסוף תמיד יש איזה קטע רומנטי איכשהו, לכאן או לכאן. וגם בת הזוג לילו מפרגנת, מבינה, מסברת. לגמרי, אני חושבת קוראת לה לילו, זה אני קוראת לה לילו. אנחנו הולכים להציג בפניכם שישה חפצים, ואתם צריכים לנחש פייק או קייק. עומר, אתה היית רע בזיגי, עכשיו זה הזמן שלי להיות רעה קצת. טוב, אני חושב שזה... קייק. יאללה, ישר לפה. 3, 4, לא להסתכל על זה כדאי. פייק. מרחוק זה נראה הכי כאילו. זה לא קייק הפעם. איזה באסה. 3, 4, ופה. מה זה להיות בפה? לתת ביס. שירלי, קדימה, לתת ביס. ירדן, לא לפטר. זה לא פייק או קייק. שירלי, פייק או קייק, זה לא בפה. אני לא רואה, אני לא מבינה, זה בננה. יש פה, למה אף אחד לא מאשר לי? זה מרציפן? זה מרציפן, זה מצק סוכר וזה של... רותי נווה. ביס גדול ומפנק. למה את נותנת ביס? ניבה קקטוס. חברים, זה מלא אבק. זה לא אמיתי. אני לא אדחוף את זה לפה הקדוש שלי. יכול להיות שזה אבקת סוכר אפורה. תתני ביס, את לא יודעת. חיים, אני מזהה פה את... אם משכך ירושלים, תתני ביס. זה לא ביס. זה נראה קייק. עומר, זה לא חדיר. תקשיבו, אם לא תאכלו, לא תדעו, חבר'ה. אבל מה שבטוח, אולי אני אכולה מחר. הכי מצחיק שהיא באה לאכול את הקאט, זה הכי פיפי. זה לא קייק. וואו! זה הזמן שלך לטעום. וואו, עומר, אתה נשארת... לא, לא, ישר לפה. אבל כולו! וואו! טעים. שלא יהיה לנו קולבים כאלה בבית. תקשיבו, זה מדהים, חבר'ה, זה ממש נראה כאילו. איך הכינה את זה? איך מכינים את זה? איך מכינים כזה דבר? וואו. מעולה. ממש. כל הכבוד לך, רותי. אני יחפה לי. יאללה, עומר, מה אתה בוחר? ירדן, שייתן ביס גדול, אני מבקשת. קטן עליך. יום, שייתן ביס, זה לא מוגע. זה לא חריף. ההתחלה לא חריפה. בסדר, גם החירות שלו כאילו בסדר. כן, פיקנתי. תתאמי, לא, באמת סבבה. שירלי, תתאמי. לא, אני אומר באמת סבבה. כמו גמבה. אני אומר לך באמת, נו, תתאמי. כמו גמבה. אני לא סומכת עליך. אני אומר לך את האמת, תתאמי. איך, זה לא כזה חריף. זה עוגה או פלפל, חבר'ה? פלפל. עוגה. עוגה? זה עוגה. הכל בכי עניין של פרספקטיבה. אתה עדיין אפשר לשחרר? לא, תשאירו את עומר ככה. אז רגע, לפני שאתם משחררים את הידיים, אני קלט אותם, משחררי אותם. תודה. אנחנו ניתן לכם עוד הזדמנות לזכות בתואר מלך השואו, ונעשה לכם עוד אתגר. אז עשיתם או לא עשיתם? אחד, התחלתם עם מישהו דרך האינסטגרם. אומר. קרה. למה זה לא היה איתי אבל? פספסתי את החלון. אני חייבת לדעת עם מי שניכם. עומר מרגיש לי שהוא בזוגיות כבר מ-2004. כן, מ-2004. באמת? לא. עם מי אחד באינסטגרם, שירלי, את חייבת לספר. זה צלח, זה לא צלח. לא, גם תספרי אם הוא מוכר או לא מוכר, מעניין. אוקיי, זה מעניין. אוקיי, רגע.
קודם כל התחלתי עם כמה, כי אני כאילו חבל לפספס הזדמנויות. קודם כל, אני רואה נינג'ה, אז כל מי שכתוב בנינג'ה והוא מצא חן בעיניי, סבירה לי שאני אשלח לו הודעה כמו כל הכבוד, או איזה משהו שנפלת, ככה משהו להרמת האגו. מנחמת, או בא לבד ומנחמת. להרמת האגו בקטינה. ואני זוכרת שבדיוק גפן ברקאי התפרסם, אז שלחתי לו. רגע, הייתה תשובה, הייתה הענות? לא. הוא לא עונה? לא, אבל עכשיו תקשיבו, אני הכי עני אלוהים. גפן ברקאי? פגשתי אותו בהשקה, אמרתי לו, למה אתה לא עונה לי? ואני לא ראיתי גם את זה, אתה שקרן! גדול. אני מחקתי אותה כבר. עומר, אני לא יודעת אם אתה יכול להתעלות על סיפור כזה, אבל... וואו, אחי, אין לי סיפור כזה בחיים. אבל פעם התחלת עם מישהי מוכרת, נגיד? לא ש... לא שידוע לי. לא שאתה זוכר. לא שאני זוכר. טוב, בואו נעבור לשאלה הבאה, חברים. לקחתי מעל 10,000 שקלים לפוסט ממומן באינסטוש. רגע. אנחנו מפרגנות, אז כאילו העיניים שלנו ממש לא... זה כולל מע"מ, מס וזה, או אחרי... לפני ההורדות? לפני ההורדות, כי אחרי ההורדות סביר להניח שלא נעבור את ה-100-200 שקלים. סיבוב. כן, אוקיי. סיבוב זה בין לבין. סיבוב זה תלוי בעם. זה בין לבין. אמרתי שעומר קצת מפחד מעין הרע, יש מצב? אני ממש לא, ממש לא. תמיד אני אומרת, עם עיניים כאלה. זה מה זה עיניים? יאללה. אז האם התנשקתי עם מישהו בדייט ראשון? או מישהי? כן. אני, אוי, שכחתי. את לא במשחק. אני המנחה. אבל גם אני אדם פה. גם אני אדם. כן, מה יש לי? זה דייט מוצלח, אז למה לא? גם אם הדייט לא מוצלח, ולא תוסיפו לי לבבות לפלט. האם אי פעם מישהו מכם ביקש הנחת סלב? חד משמעי. וגם חינם. לא, אתה לא עומד בקבלה ואומר, היי, שלום, אפשר לחץ. זה תנאי, אני חושב שאתה מתבייש. אבל כאילו, כן יצא שאתם שולחים בדיירקט, היי, אתם עושים שטאפים? לא, אני פעם אחת יצא לי לעשות את זה. לא. ורוב הפעמים אתה מבקש מנתנאל לעשות את זה במקום. אני שולח את נתנאל. כן, זה הכי פשוט. חבר'ה, נתנאל מועל זה גם לדעתי חיסון לקורונה. פשוט יפנו אליו. או חיסון לקורונה. טוב, שאלה הבאה, האם קינאתי במישהו שיש לו תפקיד גדול יותר משלי בזיגי או בכל סדרה אחרת? חד משמעית. אומר, תפסיק להיות ילד טוב! לא, אני אומר את האמת. לחלך את השם! לא, חד משמעית שלא, כי באמת אני אומר שכל תפקיד שאתה מקבל זה תפקיד שמיועד לך בסוף. נכון, מבורך בשלך. זה באמת אמונה שלי, כאילו, בלי... איזה סך יצאתי, כאילו, הרסתי את כל האווירה. חברים, האם אי פעם עשיתם סטוקינג לאקס או אקסית באינסטוש? רגע, יש לכם פרופילים מזויפים? לא, בפנים שלו. בפנים שלו. בפנים שלו עם שירלי לוי, עם התמונה החדשה שלך, עם השיער כזה, ככה, עם הבייבי. שירלי לוי קפצה לך בסטורי, וגם למחורה חדשה שהוא יוצא איתה, קפה לה בסטורי. טוב מאוד. רגע, מי האקס המדובר? מה זה? זה לא אקס, זה מישהו שיצאתי איתו תקופה מאוד ארוכה, מתחת לרדאר, ובסוף לא צלח. בסדר, פספוס שלו. חד משמעי. טוב, חברים. מה ששלי, שלי, חברים. בחור, תפקיד, עבודה. טיפה מלצרות. כל מה ששלי, גם טיפה מלצרות. מה ששלי, שלי. אז רגע, שירלי המנצחת שלנו. מבחינתי שירלי מלכת השואו. כל הכבוד לשירלי. תביאו לי את זה. כל הכבוד לשירלי. זה לא הכיף. איזה כיף. תודה להורים שלי. אז יש לנו מלכת שואו ראשונה לתוכנית החדשה שלנו, שירלי לוי, ואם עוד לא נרשמתם לערוץ היוטיוב שלנו, ייכנסו עכשיו לסטורי ביוטיוב ותגלו מי האורחים שיהיו פה מחר. אז זה הזמן להגיד תודה רבה לעומר חזן ושירלי לוי, ותודה גם לכם שהייתם איתנו, נתראה מחר בתוכנית הבאה של ישראל בידור שואו. ביי! ביי ביי! בשבילי אתה אומר.